ונשארים באזור החוף בחיפה, מחר תועלה לדיון בוועדה המחוזית לתכנון ולבנייה, התוכנית לייבוש שטחי ים ויצירת חוף, סמוך למגדלי חוף הכרמל. התוכנית היא לייבש את רצועת החוף בין מלון לאונרדו לחוף הנירוונה. ערב טוב לירון קרמי, פעיל בענייני חופים וסביבה בחיפה. ערב טוב, תכניה. אז בוא ספר על התוכנית הזאת. מגדלי חוף הכרמל כולם מכירים, אחד הפרויקטים הסביבתיים המזעזעים ביותר שקמו בישראל ב... 20 שנה האחרונות, וזכה ב... להיות באחד מ10 הפרויקטים הסביבתיים הגרועים ביותר מאז קום המדינה, לדעת מומחים. אז התוכנית היא בעצם לבנות 3 בניינים נוספים, בנוסף למלון לאונרדו והבניין של ידו. כן, התוכנית המקורית הייתה לבנות 5 בניינים, עכשיו יש שם אופציה לכנראה עוד 3. מאחורי זה עומד יזם כנראה תשובה, לפי מה שאנחנו יודעים. כרגיל. כמובן. וממשיכים לקדם את הפרויקט הזה, למרות שעד היום אני לא חושב שנמצא חיפאי אחד שמבין למה מלכתחילה הפרויקט הזה קם, חוץ מאולי עמרם מצנע שיזם את הפרויקט בשעתו. אז בוא ספר מה זה כולל ולמה זה מפריע לקו החוף שלנו. יש לזה הרבה סיבות שהפרויקט הזה הוא רע ושאסור להמשיך אותו. קודם כל ברמה הכללית, התכנונית, כמובן שהפרויקט הזה יוצר חיץ בין העיר לים במקום ליצור רצף אורבני. זה גם כולל ייבוש ים בעצם. כן. גם הפרויקט המקורי כלל ייבוש ים. השובר גלים של מרידיאן זה שובר גלים שבנו אותו כדי להרחיק את הים, כי לא היה מספיק מרחק בין הבניין לים. צריך היה 100 מטר ואז זרקו את הים רחוק. עשו נזק לקו החוף, היום יש שם נסיגה של חול. מי שהולך להתרחץ בצד הימני של מרידיאן הצפוני, רואים נסיגה של חול, כל הסלעים יוצאים מהמים, נזק. וגם חלק מהחוף כמובן הלך ונשארה רצועת סלעים. אז בעצם מה שאתה אומר שיש אפשרות אחרת, והיא דוגמת ריביירה. קודם כל האדריכל של משרד הפנים יגאל צמיר בתוכנית המתאר תמ"א 13 מציע אזור מלונות באזור שמתפנה היום תעש, שהוא משהו כמו קילומטר דרומה, והפרויקט הזה, האזור הזה חייב להילקח בחשבון. הפגיעה בחוף הזה, באזור של מרידיאן, היא פגיעה אנושה בחינוך בני נוער בחיפה. אני מזכיר שהיום החוף הזה, מה שנקרא החוף הסגור, הוא האטרקציה מספר 1 לגולשי גלים צעירים, ילדים, בגילאים 9-14. השנה בקיץ התאמנו שם, במסגרת של 3 מועדוני גלישה, התאמנו שם 700 ילדים. 700 ילדים שמגיעים לים, במקום להסתובב ברחובות, במקום לראות את ה... להיות בפייסבוק, היו בים. עברו חינוך, זה החממה שלהם, זה הבית ספר שלהם. אתה חושב שאולי זה מה שיעזור למאבק להצליח? שיש דברים כאלה שמוטלים על הכף? אני חושב שכל החיפאים שאני מכיר, וזה הרבה, לא רוצים את הפרויקט הזה. אף חיפאי שמגיע לים ורוצה להתרחץ שם, וכל החיפאים יודעים מה זה להגיע לים בשבתות, יודעים שמרידיאן תקוע שם, חוסם את הנוף, חוסם את הרוח, חוסם את החניות, וכל מי שרוצה להגיע, לחנות ולהגיע לחוף החולי, כרגע נחסם, והולכים להמשיך את זה. אנחנו נקווה שמחר הדיון וייצא מזה משהו טוב, ואולי איכשהו כן תצליחו לעצור את זה, אתם בכל מקרה ממשיכים במאבק. קודם כל אני די בטוח שעיריית חיפה מתקפלת מהסיפור הזה, אני גם מאוד מקווה שהתושבים של העיר יזכירו לעירייה את התפקיד שלה, שזה לא להזיק לנו אלא לעזור לנו, ואני לא בטוח שהם יתמכו בפרויקט הזה. בואו נחכה למחר. נחכה ונראה. למחר וגם נמשיך לעקוב. תודה רבה לך ירון. בהצלחה לכל החיפאים. עכשיו לקריות, רק לפני כחודש אישרו משרד השיכון ומשרד התשתיות את הקמת מובל הניקוד.